עוגיות רבות מאותרות בעזרת רויאל אייסינג, חומר גלם שניתן למצוא עדויות לשימושים בו כבר במאה ה-16. המילה רויאל, כלומר מלוכה, התווספה לתיאור הציפוי כאשר הוא נבחר לאתר את עוגת החתונה של ויקטוריה, מלכת אנגליה, ב-1840. עוגיות רויאל אייסינג הן להיט, ואפשר לעצב עוגיות בכל צורה שרוצים. היום אני אראה לכם טכניקה יצירתית, שגם מי שחושב שיש לו את הידיים הכי שמאליות, יוכל לעצב איתן. בואו נתחיל להכין את הקרם. יש לי אבקת סוכר, ולאבקת סוכר אני מוסיפה אבקת אלבומין. אבקת אלבומין זה בעצם עשוי מביצים, ואפשר להשיג את זה בכל החנויות המתמחות. ומים. את המים אנחנו נוסיף לפי המרקם שאליו נרצה להגיע. אבל מי שממש רוצה לעשות את החיים קלים, אפשר לקנות כבר רויאל מוכן. זה מגיע או באבקה שמוסיפים למים, או ממש בשפורפרות מוכנות עם הרויאל בפנים. אנחנו הולכים לצבוע את הרויאל שלנו. נצבע אותו בצבע הירוק. אני שומרת לי גם לבן, אנחנו נרצה לבן גם אחר כך. ירוק. המרקם הראשוני שאני רוצה להגיע אליו הוא מרקם יחסית יציב. זה אומר שכשאני ארים את הכף שלי, זה לא ינזל. אז אנחנו נוסיף מעט אבקת סוכר כדי לייצב. בעצם ככה אנחנו משחקים עם המרקם, בין אבקת סוכר לבין המים. יותר אבקת סוכר מייצבת לנו את זה, והמים הופך לנו את זה ליותר נוזלי. אוקיי, זה כבר הרבה יותר יציב, זה עדיין זז וזה בסדר, אבל זה לא נשפך בקלות. ואנחנו הולכים להעביר לתוך שקית זילוף. בואו נתחיל לזלף על העוגיה. הכנתי עוגיות חמאה, הפעם הלכתי על עיצוב של לב, אפשר כמובן כל עיצוב שבא לכם או כל חותכן שבא לכם. ואני לוקחת את השקית זילוף עם הרויאל שלי ונותנת גזירה ממש קטנה בקצה. בשלב הראשוני זה לתת מסגרת. בעדינות אני נותנת לחיצה וכל הזמן לוחצת על השקית זילוף. ונותנת לרויאל לרדת. אז השלב הראשון שלנו מוכן, בעצם נתנו את המסגרת, ואנחנו עוברים לשלב השני, שבו אנחנו צריכים מרקם הרבה יותר נוזלי, מה שהולך לחסות את כל העוגיה בקרם רויאל הירוק שלי. אז אנחנו נוסיף מים. אפשר להזר טיפה בשפריצר כדי לתת את הטיפות בעדינות. הגענו למרקם הרצוי, תראו ממש מרקם נוזלי, ואנחנו נכניס את זה לשקית זילוף. אנחנו עושים הפעם חור יותר גדול, ובזכות המסגרת שלי, מה שיקרה עכשיו, הרויאל הנוזלי פשוט לא יגלוש החוצה מהעוגיה. זה מתחם אותו בתוך המסגרת. כל הבועות שייווצרו לנו בעזרת קיסם, אנחנו בעדינות נפוצץ ונניע את העוגיה. וזה פשוט נשפך בצורה חלקה. אני חייבת לתת לרויאל שלי להתקשות כדי שאני אוכל לעבור לשכבה הבאה, אז אנחנו ניתן לזה ייבוש של כמה שעות. אחרי שהרויאל שלי יתייבש, אני עוברת לשכבה השנייה, אותה אנחנו נעשה ברויאל הלבן, והטריק, זה שהבטחתי לכם שיקל את העבודה,
זה פשוט שימוש בסטנסילים. בשבלונות אפשר למצוא אותם בכל חנויות היצירה למיניהם. ומה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו נניח את השבלונה שלנו על גבי העוגיה, ואנחנו בעדינות נתחיל למרוח את הרויאל. אני ממש ממלאה את כל החריצים. זה ממש כמו שעושים מודלים על הקירות בבית עם צבעים. אותו דבר אנחנו עושים על גבי העוגיה. שפכטל עדין עדין. אני מוודאה שבכל החריצים שלי יש רויאל וקצת מורידה את השאריות. אתם מוכנים? אני בעדינות, מתחילה לקלף ולחשוף את הטקסטורה שלי. העוגיות שלנו מוכנות. זה נראה כאילו ציירתם את זה ממש ביד, אבל תודו עכשיו כשאתם יודעים, זה קל וכל אחד יכול להצליח. תנסו! ערוץ האוכל, היכנסו לאתר goodist.tv.